בוקר אור. בוקר אור, אנשים אהובים. רוצה לשתף אתכם בסוד גלוי וידוע לכולם. והסוד הוא שבכל רגע ורגע יש לנו הזדמנות להשתנות, להתפתח, להתקדם, ליצור את החיים של החופש, של המשמעות, של התשוקה, של האהבה, את החיים שנועדנו לחיות ואת החיים שלכבודם הגענו בתוך הגוף הזה בתקופה הכל כך משמעותית הזאת. בשנים הרבות שאני חוקר את עצמי ואת העולם, גיליתי שהדבר המקדם ביותר הוא הנחישות, ההתמדה והסקרנות. מדי בוקר אני יוצא מוקדם בבוקר למסע, למסע התעוררות פנימי, למסע שבו אני מבקש לדעת, לחוש, להקשיב, לשמוע ולהיטען בכוחות חיים, בכוחות שיתנו לי במשך כל שאר היום לתת את כל מה שאני יכול לאחרים. השעות האלה של הזריחה של הבוקר הן שעות קסומות במיוחד, השמש הזאת שנותנת לכל הברואים במידה שווה אור וחום ואהבה, לאסירים ולעניים ולעשירים ולפירמידת השליטה ולאילומיניטי ולאנשים מוארים, לכולם היא נותנת אותו דבר, לא משנה לה. כל בוקר אני מגיע, עומד מול הזריחה. בדקות הראשונות אני גם מסתכל עם עיניים פקוחות אל השמש, ממש בדקות הראשונות שלה, ואני חווה איך אני ממש נטען באור אין סוף ואהבה. כל תא בגוף שלי מתמלא באור, בכוח, בשמחה, בתשוקה לחיים, ברצון להיות ולבטא. כאן, במקום הגבוה הזה, אני מברך ומתברך שכל העולם הזה, שכל האנושות הזאת, תחיה בחופש, בשמחה, בתום, בפשטות, בהרמוניה. ואז אני מתבונן ומזמין את היום הזה, היום זה יום שלישי, שיהיה לי, כאילו כבר היה, אני מדבר על היום, ומספר איך יהיה לי היום הזה, איך יהיו המפגשים, איך יהיה הנסיעה, היום אני נוסע באוטובוס לירושלים, להיפגש עם אנשים, עם ההורים, עם אנשים עם מוגבלויות, עם הרפתקאות, וחי מתוך סקרנות שכל רגע וכל מפגש הוא הזדמנות מדהימה להתעורר ולחוות ולתת ולקבל ולהיות בתוך השפע האינסופי הזה. אז רוצה להזכיר לכם את זה, אתם גם יודעים את זה, כל אחד יודע את זה, אבל לפעמים בתוך האתגרים של החיים שוכחים את זה. נכנסים לתוך המרוץ, לתוך המתחנה, לתוך הצריך, לתוך הדרמות של החיים. אז לעצור, להתחיל את הבוקר בנחת, לעצור כל איזה שעה לרגע של שקט, לאפס את עצמנו לתוך הגוף, לתוך העולם, לתוך ההגשמה של הנשמה שלנו, באופן המדויק ביותר. בואו, בואו, כל אחד מכם יעשה את זה, ותראו, אנחנו יוצרים פה עולם מדהים. תודה רבה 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 לכם על ההקשבה, ונתבונן רגע לשמש, ונוקיר תודה לחיים.